חוזר השיש לפני הצביעה, זה שיש ירוק, שימו לב, ממש מגיעים, ואני אהפוך אותו ללבן מבריק, זה לפני הצביעה. יש עוד חלק קטן שצריך לצבוע, אני אראה לכם החלק השני שצריך לצבוע, זה החלק השני, זהו, תכף אתם תראו אחרי הצביעה של השיש, בכיף. טוב, זה סיום השיש, פשוט מבריק.